אתמול בצהריים הסתכלתי בסטורי של גיא פינס, כי רציתי להתעדכן במה קורה בטיוואן, כשפתאום עלה הסטורי הבא. לנסוע עם ולהרגיש עם. כנראה שהרכב החדש של עומר לא מספיק שווה ושופוני גם ככה, כי הוא מתחפש לרכב יוקרתי אפילו יותר. עומר התקין חבילת שדרוג כדי שהרכב שלו ייראה דגם מתקדם ויקר יותר, הבראבוס. הותאם לו קיט של אקססוריז וריפוד בכ-80,000 שקלים, בעוד המנוע, כוח סוס והמחיר של הדגם הפחות שווה, שעולה רק 1.5 מיליון שקלים, לעומת 4 מיליון. סוף סטורי. שמעו, לא הבנתי כלום. קודם כל לא ציינו איזה עומר, כתבו רק עומר. הניחוש שלי היה שזה הג'יפ של סופרת הילדים המנוחה דבורה עומר, אבל לא, מסתבר שזה עומר אדם. דבר שני, אני לא מבין את הטקסט. עומר עשה שדרוג לאוטו, אז תגידו שדרוג, מה אתם נכנסים איתי לכוח סוס? הוא עשה שדרוג כדי שהאוטו ייראה יותר יקר. כן, זה הרעיון של שדרוג, גיא פינס. מה שמוביל אותי לדבר השלישי. האם עומר האדם יכול לרכוש משהו, דבר מה בעולם, מבלי שיפתחו עליו עיניים של שימי תבורי? האם אנחנו לא מגזימים קצת עם האייטמים על האוטו שעומר קנה, והשעון שהוא קנה, והמכסה לכיור שהוא הזמין מעלי אקספרס, והבייבי ביס שהוא רכש לאחיין שלו? למה 90% מהחדשות היום זה פירוט האשראי של עומר האדם? כי אני עשיתי קריאה ביקורתית בסטורי, אני יודע מה הסאבטקסט. עומר האדם משול לאוטו מהדגם הפחות שווה, ששם על עצמו שדרוגים ומתחפש לאוטו היותר שווה, למרות שבפנים, בכוח סוס, הוא תמיד יהיה פחות. אבל האמת היא, עומר, שהדרך הכי טובה לדעת שאת האוטו שווה, זה שגיא פינס מנסה לקחת עליך טרמפ כל יום.